כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. כדור הפתיחה, קייזר מול סורקין, מתחילים, כדור ראשון, סגול. והכל מתחיל מזריקה לא טובה של גריי, זה לא רק האחוזים הנמוכים, גם הזריקות צריכות להיות הרבה יותר טובות, סבלנות. הולכים לג'ונסון. מנקו מנסה שלושה משלו, חזק מדי. ג'ונסון שם לכדור חוזר, והנה הסיומת. סורקין מכניס אותו טוב שם, ואבנס מסיים עם השתיים. מכבי תל אביב עם 6 מ-9 מהשדה, וכבר ביתרון 7. בולון עם הניסיון הזה. וויליאמס מתחת לסל, אנד וואן. ריבאונד גיא פניני. מנקו קדימה. איזה כדור של מנקו, איזה כדור של מנקו שמטריף כאן את הקהל. וחניף מסגם הולך לבורדיון, מנסה להיכנס שם על הקו, מגיע פניני שמרים כדור נהדר לאליוב, והסיומת. ריינולדס מול אוגדן, וואו, מסתדר איתו בלי בעיה. איזה התבצעות. אז אמנם לקח למכבי תל אביב קצת זמן, תסתכל את הדיון הזה בין אנלי לבין די ברטולומיאו. הולכים פנימה עכשיו, ג'ונסון עושה את התנועה, הוא מקבל אסיסט נהדר מאוגדן. מנצל שם טעות של בלייזר. הנה, שים לב שהכדור הולך פנימה, משום מה פתאום בלייזר בא מצד שמאל ועוזב את קריס ג'ונסון שהיה קרוב לצבע. קדימה, משחקים כדורסל עכשיו, פניני מרחוק, יש לו נקודות, זה גם עבירה של עוז בלייזר. כן, אז אתה יודע, כשאין מנהל... מול די ברטולומיאו מחליץ את זה עכשיו לג'ונסון על וויליאמס. פניני מנסה לעבור את יתרדיב, לוקח עליו זריקה, וקולע על אוטומט, גיא פניני. בולון שוב מאבד את מומנטום בתקפי. בוא נראה מה תעשה מזה, משגב, תקוע, סוד נגמר לו השעון. אבל ג'ונסון החכם והטוב מגיע. משגב חייב לחסום, שלוש שניות לזרוק עם השלשה, בום! סל ענק שלו, פחות משתי שניות לסיום ה-24. שש הפרש לחולו. שים לב את קייזר לא חוסם, הוא גולש פנימה, וניב משגב אין ברירה אלא להרים את השלשה ולקלוע. פשוט תענוג לראות שחקן כמו ניב. ניב תחזיב עכשיו מול רגלנד. הלו יארו מודר, מצוין, אנד וואן. כן, צריך לעשות לפניני שוויון 52. אל תהיה רשע, באמת. לאור רגלן. הזריקה שלו נכנסת. סל ענק שלו. פניני מרים את זה, ונקודות שם התרוממות מצוינת. אותו תרגיל. זה שהוא חוסם ויוצא החוצה, וזה צריך להיות חילוף. והנה ההטייה, ומגיעה העזרה, וזורקים באוויר, ואוגדן כמו קייזר. תלו יארו, מגיע את הטבעת, והנה הנקודות שלו, מכבי תל אביב. לא יכול לבצע את העבירה, או יותר נכון לא רוצה, מכיוון שזה תהיה עבירה רביעית שלו. אי אז ברבע השני, ועכשיו חולון עם הנקודות, סל גדול. הליופ למעלה, אוגדן עם עוד שתיים. עוד אסיסט של גרייס. חולון מתחיל לחתור, הנה רגלה. לא צריך חסימה, הוא מול גבוה. לוקח את זה על וויליה, וקולע בקורוע. עבירות, לא עבירות, שלוש שלשות יש כבר לג'ו רגלנד. פניני מקבל, פניני כמעט לא רוצה לזרוק לסל, אתה ממש רואה אותו, בורח מזריקות. אבל הכדורסל השוטף של חולון, ושוב הפער קופץ ל-12. ננלי, סורקין, זיהה את הנתיב הזה כדי לחדור פנימה עד הסוף. בורדיון על הגב שלו, מוציא אותו לג'ון די. מרחוק, סל גדול של די ברטולומיאו. בורדיון שם בפינה, מרימים את זה לקייזר, בין שני הגבוהים, בין וויליאמס לבין ריינולד. הנה רגלנד הולך לצד החלש שלו,
ומוסר כדור. וואו. הפועל חולון עושה זאת שוב, הוא מכניע את מכבי תל אביב, עושה לה מה שברצלונה, מה שבסקוניה, מה שטובות היבשת לא הצליחו לעשות, הוא מנחילה לה הערב הפסד. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,